אני תמיד מלמדת שלבנות ציפורניים עם מכונה זה לא נכון. בונים ציפורניים אך ורק עם מכחול. זה הדרך שצריך לעבוד. בלבלי אותו, תעשי לו חשבון, בלבלי אותו, עד שלא יוכל לישון. בלבלי אותו, כמו שבלבלת אותי, בלבלי. היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. ביום שישי הילדים שלי אכלו קרמבו ופשוט הסתכלתי על הנייר, הוא כל כך דקיק שהוא נורא מזכיר את הקרמבו שיש לנו לקישוטי ציפורניים, רק שלנו הוא ממש דקיק. ובגלל הצבעים האלו חשבתי על הלקוחה שלי שצריכה להגיע עוד חצי שעה על גוונים ומשהו כזה נחמד שאני יכולה לעשות לה עם הדבר הזה. וזה פשוט יפה, מי שאוהבת אומנות בציפורניים וקישוטי ציפורניים מאוד תתחבר לסרטון הזה, אז אני מאוד מקווה שתאהבו, כי אני מטורפת על ציפורניים ואני כל כך אוהבת קישוטים ואנחנו תמיד מחפשות מתחת לאדמה דברים חדשים. אז בואו נעבור לסרטון, איך אני עושה קישוט של קרמבו לציפורניים. אז כן, אני הולכת לעשות לה בגוונים של ניוד, מוקה ושחור את הציפורניים. פשוט לעשות משחק מאוד מאוד יפה. אנחנו כבר לא מורחות גוון אחד שלה על הכל, וכבר אין ציפורן של קישוט אחת, ובאמת אנחנו משחקות המון היום עם הציפורניים. ובגלל הגוון הזה שאני פשוט השתגעתי ממנו ויש לי כזה לק בדיוק, וחשבתי על השילוב של השחור, ופשוט אני רוצה להגיד לכם שאתמול במוצאי שבת כבר חיכיתי שהזמן יעבור כדי שאני אגיע ישירות למרינה. תראי לי רגע את היד הזאת, אוקיי, אז פה אני אעשה את זה בזרת. אתן רואות את המשחק שאני עושה? אגב, הלקוחה שאני עושה לה היא מרינה, והיא אימא של מישל. מישל, הורדתי כמה סרטונים שלה בערוץ והמון מהצופות התלהבו מהציפורניים שלה, אז אפשר לראות שלמרינה יש אותו מבנה כמו למישל, והן גם מהממות. אני מורחת קצת דבק ומורחת את הקרמבו. כמובן שבכל החלקים החסרים אני הולכת לצייר ולעשות לה משהו מאוד מאוד יפה, וזה ישלים את הלק ג'ל המוקה והשחור שאני הולכת לשים לה. אז ככה זה משהו מאוד מיוחד, ותסתכלו כמה אנחנו יכולות להתפרע עם הציפורניים. כמובן שמרינה חזרה ועשיתי לה שיוף ועשיתי לה פעם אחת טבילה, ומה שאני הולכת עכשיו לעשות זה בעצם לעשות לה מילוי. אבל בגלל שהציפורניים האלו הם אקווריום, אז המילוי יהיה בעצם סוג של בנייה. אז כמו תמיד אני שמה את כל מה שאני רוצה, את המוטיבים בתוך הציפורן, ומעל אני בונה אוזן, כמו שכולכן כבר יודעות. לא לשים לב שזה נהיה אחור. לאחר מכן כששמים טופקוט ומציירים, אז הכל יוצא החוצה והכל נראה מדהים, וזה בהחלט הולך להיות מדהים, כי זה באמת קרמבו לציפורניים בגוון, וזה גם היה בטעם מוקה, וזה פשוט מדהים. מי שיצירתית ואוהבת ציפורניים תמיד תמצא את כל הדברים המקסימים שאפשר לעשות ולהכניס בתוך הציפורניים.
עוד דבר אחד, כמובן שאת הנייר של הקרמבו, למרות שהוא נקי, לחטא לפני כן עם מעט אלכוהול, בצד השני שלו הכסף, ואז אפשר לגזור ולהשתמש, אפשר להניח גם בקופסה, ואני חושבת שזה גימיק נורא נחמד. אני פעם, כשאני אומרת פעם, אני מדברת על איזה 10 שנים, הייתי גוזרת גם חלקים של עיתון, והייתי שמה. ואחרי שציפיתי את הציפורן הזאת באקריל, אז אני ממשיכה מילוי רגיל, אין לי צורך לשים על כל הציפורן, אלא רק במקום שהאקריל צמח. אז אני אמשיך לעשות מילוי, ואני אחזור אליכם לאחר מכן עם המריחה של הלק והקישוט והציור וכל השאר. כמה קלוריות כתוב לך? את רואה? ואיפה זה מיוצר, באיזה אזור תעשייה, עם מספר הטלפון שלהם. וואלה, ממש פרסומת. לשייף אקווריום כזה זה לא כמו לשייף עם נסנצים, אבל כמו שאתן רואות אין שום בעיה. אני כבר התחלתי לשייף לה ביד השנייה, ואפילו שזה טיפה יוצא, אני מסדרת את זה עם הפצירה, ומה שחסר אני מציירת מעל. הרי השארתי חלקים שהם ריקים, וזה לציור. כך שאל תלחצו אם אתם משייפות, וחלק מהתמונה, ממה ששמתם, כאילו, טיפה אתם פוגעות בזה. הכל בסדר, בציור מטשטשים הכל. אבל גם רציתי להראות לכם את השיוף, אתן רואות? לא ללחץ, אני ברגע זה מפסיקה ולא ממשיכה לשייף, כי אני רציתי לעצר לה את זה כדי שיהיה לי הרבה יותר קל עם הפצירה. אז אני אעשה את זה עם הפצירה, ואז כשאני אבוא עם הפצירה אני בעצם חותכת את החתיכה הזאת, והיא כבר לא משמעותית. ומה שאני עושה עכשיו, אני בעצם תוחמת את כל הנייר קרמבו. קודם כל אני תוחמת אותו, רק לאחר מכן אני מציירת מסביב. את הציפורן הראשונה שעשיתי ביד השנייה כבר הכנסתי למכונה, אז אני אוכל להראות לכם. אז מה שאני עושה, אני מתחילה לצאת החוצה. היי נורית, מה העניינים? זה ייקח קצת זמן, כי אני עוד לא מרחתי ללק, שתדעי. ומה תהיה את אחריה?
הראשונה, ככה זה נראה, וכמובן בנות, יש אור נכון, וכמובן בנות שזה ג'ל, זה לא צבע לציור, ומה שנותר לי זה רק לשים טורקות. ותסתכלו, נייר קרמבו בתוך הציפורן. מרינה, רשום לך כמה אחוזים יש פה מהסוכר. ופה נדמה לי רשום באיזה אזור תעשייה. רק בייסיק. תקשיבי, הציפורניים שלך, מה זה מזכירות לי את מישל? ממש אותו מבנה, אותו דבר. יופי. עכשיו אני הולכת להשתמש בשני גוונים שתואמים את הקרמבו. אחד זה שחור, שזה מאוד מאוד אופנתי היום, וצבע ניוד. וצבע ניוד, זה הגוון השחור, והניוד זה זה, וזה יהיה פשוט פצצה. וזה מדהים, זה נראה כמו זכוכית. עכשיו אני הולכת לשחק לה, כי היום יש לנו משחקים, וזה לא רק ציפורן אחת שונה, אלא ממש לשחק, והמריחה בדיוק כמו שאני תמיד מראה בסרטונים, לפתוח את המכחול כמניפה, לעבוד עם 1, 2, 3, לעולם לא תלכלכו את האור של הלקוחה. וזה הגוון הניוד יותר. יו, ומרינה בא לי להתחלף איתך. איזה כיף זה. יו, ציפורני שפיץ, אין כמו הציפורניים האלו בעולם. כל פעם שאני עושה ציפורני שפיץ ללקוחות, אני משתגעת. בנות שהתחלתי בתחום, כל הזמן היה לי את הציפורניים האלו. פשוט, זה כל כך, תסתכלו איך זה נראה שפיץ. ושחור פה. ואז היד שלה מאוד מעניינת. ולא לג ג'ל על הכל, עם ציפורן אחת קישוט. כאילו, ברגע שאתן מכירות את הלקוחה, אז אתן יודעות מה היא תואב. אתן כבר מכירות את הסגנון ואת הטעם. ואם יש מישהי שהיא זורמת ואוהבת, אל תפחדו. כי היד שלה תביא לכן עוד הרבה לקוחות שהתפעלו מאיך שזה נראה. תסתכלו. זה פשוט יצירה. תביא לי יד שנייה. זה לא נחמם נורא, יא הלאה. עכשיו אני משנה לה, אבל הכל אותו דבר, זה אותה משפחה. זה לא משנה אם השחור שם על הקמיצה, ופה השחור על האמה, זה ממש לא משנה. אתן רואות איך אני עובדת לפי 1, 2, 3, אין מצב שהאור מתלכלך. ואז המריחה שלכם נראית מאוד מקצועית. בשתי ציפורניים עם הציור אני כבר אמרח טופקוט כי הם התייבשו. יו, איזה יפה זה, אני מתה. וזה טופקוט פה. יו, איזה יפה זה. אתן לא מבינות, זה נראה שברים של זכוכית, ממש ככה, מהנייר קרמבו. כאילו הזכוכית שבורה. זה מה שאני רואה. זה פשוט מדהים. רגע, אגודל מאור שאני מתלהבת. וזה אגודל. שוב, לדחוף, להתקרב. כמה שיותר לסי, כי יש צמיחה של הציפון כל 3 ימים, ואז הלקוחה תגיד לנו אחרי שבוע, שיש לה רווח יותר מדי גדול, והיא צודקת. אז להתקרב כמה שאפשר. היו בנות שדיברו עם ענת ואמרו לה שהן עורכות ללקוחה ליד אזור הסי, מרינה תוכבי לי את היד הראשונה, וזה לא מסתדר להם וזה לא נראה פה יפה. אז בנות, זה לא השאלה של המריחה,
זה השאלה איך האקריל נראה למטה. אם לא החלקתם את אזור ה-C, הלק לא מתיישב יפה. זה לא משטח של ציפורן טבעית. כשאנחנו מניחות אקריל, צריך להשטיח את ה-C ולשייף אותו בצורה מאוד חלקה. ואז הלק מתיישב מאוד יפה בחצי הריח. תסתכלו, זה לק כהה, תראו איך הוא מתיישב, וזה לק ניודי יותר, ותראו איך הוא מתיישב ליפה בסי, ואז היא מקבלת את החצי הריח המושלם הזה, שהלק מתחיל משם, כאילו ממש יוצא מהאור, וכמובן תמיד לעטוף, כדי שזה לא יתקלף להן, אף פעם לא לדלג על השלב הזה, ואחרי המריחה נשאר רק טופ קוט וסיימנו. כמה שהשחור מהמם. זה לא שחור של פעם. היום זה כל כך כל כך אופנתי, במיוחד שנכנס החורף. כולן רוצות שחור. מדלוק, אה? כן. ענת עושה לי ככה, שאני חופרת. טוב שאתן לא רואות את זה, כי אני לא מתייחסת אליה. וענת, הן כותבות לי בתגובות שאני אמשיך לחפור, שהן מאוד נהנות מההסברים. תראו איך אני עוטפת. תמיד אנחנו לא מגיעות לסוף, וזה מאוד מאוד חשוב. יואו, איזה יפה, איזה שפיץ. שיואו. וזאת קצר, מרינה, את יודעת שיש לי לקוחות יותר ארוך משלך. יותר ארוך משלך. זה מהמם. אני יודעת שגם את היית הולכת אם היית מסתדרת. ואני די התקמצמתי, אני לא ממש קיצרתי לך את זה, כי ידעתי שאני רוצה לעשות את הקרמבו, וזה כזה יפה על ארוך. כאילו, מבחינתי יש לי בת קנבס, יותר כיף לי. אדום יהיה פצצה עלייך. זהו, ואני סוגרת, ובזה סיימתי את השחור, שתמיד שואלים אותי איזה מספר, זה מספר 062, והניוד 0.06. וטופ קוט לסיום, תוכבי לי יד שמאל, תראו איזה מהמם זה נראה, פשוט פצצה. ושמן, ובזה סיימנו. תראו איזה צבע הורס של הניוד. וואו, מושלם. פשוט מושלם. קצת, אה? תמי כבר. תראי איזה יצירה. תקשיבי, אני רצינית. הילדים אכלו קרמבו מוקה, ואני פשוט הסתכלתי על זה ואמרתי, וואי, אני הולכת להכניס את זה בתוך הציפורן. אני יודעת שאתם אומרים לי תמיד לא להגיד אני מתה, אבל אני באמת מתה, ובואו לראות עם מה אני מתה, כי זהו, ענת, את יכולה ללכת לזה עם מגן דוד, באמת מגן דוד. בואו תראו איזה מהמם זה, ואיזה כיף, כיף ליצור על הציפורניים, בנות, לא להתייאש לעולם, יש לנו את המקצוע הכי כיפי בעולם. מרינה, תביא לי את הידיים. תסתכלו, תראו, זה לא יצירה? מהמם, מושלם. אני יודעת שזה לא צנוע להגיד את זה, אבל אין מה לעשות, גם אם מישהי אחרת הייתה עושה את זה, אני הייתי פשוט צורחת. עכשיו, אני לא צורחת, כי יש לי כאן ממול שתי לקוחות, אז ככה לא נעים לי, אבל אתן מכירות אותי. אם הייתי לבד, אז הייתי צועקת לכם כאן שפשוט זה מדהים, מדהים.
מאוד אהבתי את הרעיון, ובאמת אפשר לשחק עם הציפורניים כמה שאנחנו רוצות. תודה שצפיתם, מקווה שנהנתם, ונתראה בסרטונים הבאים.